ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה וישועה, עשייתא דשמיא גדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. בעל הבית היקר, הקדוש ברוך הוא ישמור אותו ויברך אותו וימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. כל האנשים היקרים והחביבים, רבי אילן הצדיק שמתרגם, הקדוש ברוך הוא יברך אותו, משפחת קרוצ'י הצדיקים שמשתדלים הרבה, הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע רב מכל העולמות לכל האנשים האהובים והחביבים. תמיד אנחנו מזכירים את אליהו הנביא, נכנסים לבית, אומרים על בית זה ויושבהו תחול ברכת אליהו הנביא. מזכירים את אליהו הנביא בכל מקום. מחר בעזרת השם יש ברית מילה אצל המשפחה של בנימין עמר הצדיק, ברית מילה, אליהו הנביא, מזכירים את אליהו הנביא. יבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, תמיד מבקשים שהקדוש ברוך הוא יבשר לנו בשורות טובות, איך? על ידי מי? אליהו הנביא. לפני שהמשיח יבוא, מי הודיע לנו שהמשיח בא? אליהו הנביא. מי זה אליהו הנביא? מה זה אליהו הנביא? מי זה אליהו הנביא? אותו אליהו הנביא הגדול שבן אדם, בשר ודם, מלאך. מה זה? מי זה אליהו הנביא? מהו אליהו הנביא? אנחנו חוזרים ומדברים ושואלים ומתרצים ואומרים אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא זכור לטוב. מי זה אליהו הנביא? מי הוא? מה הוא? מי זה אליהו הנביא? נו צדיקים, מי ישתדל לענות לנו תשובה? נו בילן, מי זה אליהו הנביא? פנחס הוא אליהו, מי זה אליהו הנביא? מי? איזה שבט הוא? מי הוא? מהו אליהו הנביא? מה זה אליהו הנביא? מה המהות של אליהו הנביא? המהות של אליהו הנביא, מי זה אליהו הנביא? תרגמו רבי. Alors le Rav a béni le Kaal. Ensuite il nous a annoncé que demain il y allait avoir une Brit Mila si Dieu veut dans la famille de Binyamin Hatzadik. Et donc à chaque fois qu'il y a une Brit Mila, c'est qui vient annoncer la Brit Mila? C'est Eliyahu Hanavi. C'est qui vient nous annoncer les bonnes nouvelles dans le clan d'Israël? C'est Eliyahu Hanavi. C'est qui va annoncer la venue du Mashiach? C'est Eliyahu Hanavi. Et le Rav finit par demander qui est Eliyahu Hanavi, quelle est son naissance, d'où il vient, c'est qui Eliyahu Hanavi. עוד דבר, כתוב בספרים הקדושים שבחמש מקומות כתוב את האות ו' אצל יעקב וחסר את הו' אצל אליהו הנביא, בחמש מקומות. למה? רבותינו הקדושים אומרים שיעקב אבינו מחזיק פיקדון לאליהו הנביא 5 פעמים ו', 5 פעמים בתורה כתוב אליהו בלי ו', ו5 פעמים בתורה כתוב אליהו עם ו', יעקב עם ו'. ורבותינו הקדושים אומרים למה? אומרים רבותינו הקדושים שיעקב אבינו מחזיק פיקדון של אליהו הנביא את השם ו' 5 פעמים, שאם אליהו הנביא לא יזדרז מהר להביא את הגאולה, יעקב אבינו לוקח לו את 5 פעמים ו' מהשם שלו. מה זה פיקדון? מה יעקב לוקח פיקדון? אות מהשם?
מה זה כסף, שמישהו חייב לשני כסף, הוא מחזיק פיקדון משהו? מה העומק של הדברים האלה? זה דברים נשגבים, דברים קדושים. מה העומק של הדברים הקדושים האלה? מה העומק של הדברים האלה שיעקב מחזיק 5 פעמים ו' לאליהו פיקדון, שאם הוא לא יבוא בזמן, הוא ייקח לו את זה? מה זה? זה דברים גבוהים, זה דברים של נשגבים. מה יעקב לוקח לו פיקדון? מה העומק של הדברים? מה זה? Il y a 5 endroits où Yaakov est écrit avec un vav et Eliaou sans vav. Et il demande comment se fait-il qu'à 5 endroits dans la Torah, il y a écrit Yaakov avec un vav et Eliaou sans vav. Il dit en réalité, Yaakov, il a pris 5 fois le vav de Eliaou en picadone, en hypothèque. Et le Rav demande, mais ça veut dire quoi? C'est quoi cette histoire? Pourquoi il a pris 5 fois le vav de Eliaou en hypothèque? ועוד אנחנו רואים במגילת אסתר, שהמגילת אסתר זה דבר גבוה מאוד, וכמו שאומר רבנו החתם סופר, שמגילת אסתר אפשר להגיע בה בקלות לשער הנון. ידוע שיש 50 שערים, ו-49 שערים הם ביד של הרבה אנשים להשיג אותם. 50 שערים זה הדרגה הגבוהה ביותר, והמקום הגבוה ביותר, וקשה להשיג 50 שערים. ומשה רבנו רק במיטתו, ביום שהוא נפטר, הוא הגיע ל50 שערים, ובמגילת אסתר אפשר בקלות להגיע ל50 שערים. כתוב במגילת אסתר, אנחנו בסוף המגילה אומרים, וגם חרבונה זכור לטוב. אומרים רבותינו, מי זה חרבונה? זה אליהו הנביא. ומביאים לזה ראיות, גם גמטריות ודברים שחרבונה עם הכולל וכו', וחרבונה בתחילת המגילה כתוב עם א', בסוף המגילה כתוב עם ה'. גם חרבונה זכור לטוב, מי זה אליהו הנביא? שאליהו הנביא בא בדמות של חרבונה, וגם חרבונה זכור לטוב זה אליהו הנביא. גם פה, מה צריך לבוא חרבונה? אליהו הנביא מחופש לחרבונה, אחד הסריסים. מה העומק? מה כל העניין הזה? מה כל הסיפור הזה? מה כל העומק של הדברים האלה? Le Rav nous dit que dans la Megillat Esther, avec la Megillat Esther, avec le Kohar de la Megillat Esther, on peut arriver facilement au Sha'ar Hanun, la 50e porte. La 50e porte, il faut savoir que c'est une porte qui est très difficile d'accès. Moshe Rabbeinu, il a réussi à l'atteindre que à sa mort. Pendant son vivant, il avait 49 portes. À sa mort, il a réussi à atteindre la 50e porte. Et par la Megillah, par la force de la Megillat Esther, on peut arriver facilement à la 50e porte. Et le Rav nous dit que dans la Megillah, on parle de Charvona Zachor Letov, et il nous dit que Charvona, c'est en réalité Eliyahu Hanavi. חרבונה פעם אחת כתוב עם א' ופעם אחת כתוב עם ה', וחכמים מביאים שהגמטריה של חרבונה זה אליהו זכור לטוב ופנחס הוא אליהו. המפרשים מדברים על זה בעריכות. מה שוב העניין להגדיל ולספר על חרבונה שזה אליהו הנביא פה במגילת אסתר? Quel est le but d'expliquer que Charvona, c'est Eliyahu Hanavi dans la Megillat Esther? Il nous dit qu'une fois Charvona il écrit avec un lef, une fois avec un he, et que les Chachamim ils ont fait énormément de gematriot là-dessus, en disant que Charvona c'est gematria Eliyahu Hanavi Zachor Letov. Pourquoi on rappelle Eliyahu Hanavi dans la Megillah qui peut nous amener facilement à la 50e porte? אז אולי בקצרה נבאר על פי יסוד של רבנו הארי הקדוש, ונבאר את כל הדברים האלה בחג המחתא במקשה אחת. פנחס הוא אליהו. פנחס, מתי שזמרי בן צלו עשה את המעשה הרע, שזמרי בן צלו הלך עם אותו אישה מדיינית, עם אותו אישה גויה, והיה איתה ביחד, וזמרי בן צלו היה נשיא שבט של שמעון, היה נשיא של שבט שמעון, היה חשוב מאוד, ולקח את אותה מדייניה ובעל אותה, ובפני משה ואהרון בא ושאל את משה ואהרון ואת כל הזקנים ואת כל כלל עם ישראל, האם האישה הזאת מותרת או אסורה? אמרו לו אסורה, היא גויה, מדיינית. עמד זמרי בן צלו שהיה זקן והיה מהיוצא מצרים והיה מהגדולים של עם ישראל, נשיא שבט, עמד ואמר להם, איך אתם אומרים לי שהיא אסורה? הרי אשתו של משה רבנו ציפורה, היא גם מדייניה, ואיך היא מותרת למשה? משה שתק, משה לא ידע מה לענות, משה שתק. ואז הלך פנחס בן אלעזר, נכנסה בו רוח קנאות, ולקח את החרב, ודקר את שניהם בחרב, והרים את החרב, רומח בידו, לקח רומח בידו, ורץ עם הרומח לפני כולם, ואומרים חכמים שנעשו לו 12 ניסים,
שלא קמו שבט שמעון להרוג אותו, הורגים את הנשיא של שבט שמעון, שהם לא מתו, ואז הוא היה נהיה טמא. קרו 12 ניסים באותו זמן, ניסים גדולים קרו. ובאותו זמן שפנחס עשה את אותו מעשה, פנחס נכנס בו רוח חדשה, ופנחס הוא אליהו. נכנס בפנחס רוח חדשה של אליהו הנביא. יתרגמו. Le Harizal nous rapporte un Yesod, il nous dit que Pinchas ou Eliaou. Pinchas, c'est Eliaou. Et le Rav nous explique que pendant le Maasé avec Zimri ben Salou, Zimri ben Salou c'était un prince de la tribu de Shimon, c'était un des anciens qui était sorti d'Égypte, et Pinchas il était tout jeune à cette période. Et donc Zimri ben Salou, il a ramené une Midianite, et il a demandé devant tout le monde, est-ce que c'est permis d'aller avec une Midianite? Alors tout le monde lui a dit non, c'est interdit. Et donc lui, qu'est-ce qu'il a fait? Il a dit, mais Moshe Rabbeinu, il a été avec une Midianite. Et donc paraît-il qu'il a été avec elle devant tout le monde. Pinchas, il y a eu un vent de jalousie, mais donc la jalousie d'Hachem qui est montée en lui. Et donc il a pris sa lance et il l'a lancée sur Zimri ben Salou et il les a enfourchés les deux. Et donc pendant ce Maasé, il y a eu 12 miracles qui se sont faits pendant cette action de vengeance de Pinchas, qui a vengé Dieu. Et donc à ce moment-là, les Chachamim ils disent qu'il y a un nouvel esprit qui est rentré en Pinchas, et ce nouvel esprit c'est qui? En réalité c'est le niveau d'Eliaou. וידוע שאהרון הכהן, לפני שמשה רבנו בא לארץ מצרים להתחיל להיות הגואל של עם ישראל, אהרון הוא היה כמו הרב של בני ישראל בארץ מצרים. ונולדו לו ילדים, פנחס נולד לו. אבל פנחס נולד לפני זה שהקדוש ברוך הוא שם את משה ואהרון המושיעים של עם ישראל. אז מה שהקדוש ברוך הוא נתן לאהרון ולמשה להיות מושיעים ולהיות כהנים ולוויים, זה מהיום שהשם נתן למשה ואהרון את הברכה להתחיל לגאול את בני ישראל. ילדים שנולדו לפני, הם לא היו בתוך הברכה. באותו יום שפנחס הרג את זמרי בן סלו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנני נותן לו ברכתי שלום, השם הכניס אותו להיות חלק מהבנים המבורכים של אהרון, שיהיה כהן, לוי, בכל החבילה של הכהונה שניתנה להם אחרי שקיבלו על עצמם לגאול את עם ישראל. Quand Aaron et Moshe ils ont délivré les Bnei Israël d'Égypte, ils ont reçu une bracha spéciale, le Rav nous dit. Et donc Aaron c'était celui qui était le Rav des Bnei Israël. Et donc il a eu Pinchas avant de prendre son poste de devenir Rav des Bnei Israël et de faire sortir les Bnei Israël d'Égypte. Et donc cette bracha des Kohanim, Pinchas il n'était pas inclus dedans. Mais après cette action qui était extraordinaire, il est rentré dans la bracha des Kohanim. אם כך, אנחנו רואים, במקום אחד כתוב שפנחס הוא אליעזר. פנחס הוא אלעזר, זה הנשמה של פנחס, היא הנשמה של אליהו הנביא נכנסה בתוכו. ככה במקום אחד כתוב, שהנשמה של אליהו הנביא נכנסה בתוך פנחס שהלך וכינה את קינת השם צבקות. זה מקום אחד שהתורה הקדושה אומרת לנו שנכנסה בו הנשמה של אליהו הנביא. מה אנחנו מוצאים עוד ברבותינו הקדושים, מאיזה שבט היה פנחס? אז הגמרא מספרת ואומרת לנו, המדרש מספר ואומר שפעם ישבו חכמים ושאלו את אליהו הנביא, מאיזה שבט אתה? מאיזה שבט אתה? ממי אתה? מקום אחד כתוב שאליהו הנביא ענה ואמר, אני משבט בנימין. ככה אמר אליהו הנביא, אני משבט בנימין. המוצא שלי, השבט שלי של אליהו הנביא, שבט בנימין. מקום אחד כתוב שהמוצא של אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי. מה זה גלעדי? מבני גד. הוא היה גר בעיר שקוראים לו תשבי, והיה מבני גלעד ממשפחת גד. מה זה גד? נכדים של לאה. אם כך רבנו הקדוש מביא כמה טעמים מאיזה משפחה, מאיפה היה המקור, מאיזה שבט היה המקור של אליהו הנביא. האם מבניה של רחל אמנו, מבנימין, מבני בני לאה של גד, האם משפחת אהרון הביא, מה המקור של השבט היה המקור של המשפחה של אליהו הנביא.
c'est le roi Eliyahu Hanavi qui est rentré en lui et qui a fait en sorte de venger la vengeance d'Hachem. Et donc dans la Gemara, ils disent d'où vient, de quelle tribu vient Eliyahu Hanavi. Alors donc il y a une réponse qui dit qui vient de la tribu de Binyamin. Une autre réponse qui dit les Tanaïm, ils ont demandé à Eliyahu Hanavi de quelle tribu tu viens. Il a répondu, je suis de la tribu de Rachel. Il y en a qui disent c'est-à-dire qu'il est de la tribu de Binyamin, Rachel et Binyamin. Ensuite, il y a marqué Eliyahu Agiladi. Donc ça veut dire qu'il vient de גלעדי עיר שקראו לה תשבי, גלעדי זה מבני גד. Donc Eliyahu chez Karoula Tishbi, chez Karoula Giladi, chez Mishevet Gad. Donc c'est-à-dire que Eliyahu, il venait de la tribu de Gad, en étant un petit-fils de Léa. Et ensuite, on dit que Pinchas Eliyahu, qui va venir aussi de la tribu de Haara, la tribu de שאליהו הנביא היה נשמה של יוסף צדיק, ועוד מקום כתוב שהיה נשמה של יתרו. צריך סדר בכל הדברים, נשמה של יתרו, נשמה של אביהו נכנס לתוכו, נתן שהוא דקר את זמרי בן סלול, כך מקום יותר כתוב, הנשמה של הבנים של אהרון שמתו, שהקריבו אש זרה, נדב ואביהו, שאז התעברה הנשמה שלו. איפה אליהו שאנחנו מתפללים אליו, יבשרנו, הנה אנוכי שלח לכם אליה הנביא וכולי. מאיפה, מאיזה משפחה, על מה התיקון, איפה התיקון, מה התיקון של אליהו? האם משתי הבנים של אהרון נדב ואביהו שהקריבו אש זרה ומתו, הם התעברו באליהו הנביא? האם יוסף הצדיק? האם מבני בניה של רחל? האם מבני בניה של שרה? מאיפה השורש הנשמה של אליהו הנביא? D'où vient la racine de l'âme de Eliyahu Hanavi? Il y en a qui disent qu'il vient de Pinchas, il y en a qui disent qu'il vient de Yosef, qui tire son shoresh de Yosef, il y en a qui disent qu'il vient de Yitro, il y en a qui disent qu'il vient de Nadav et Avihu, il y en a qui disent qu'il vient de Binyamin. Et donc le Rav demande d'où il tire sa racine Eliyahu Hanavi. Il y a tellement d'avis qu'on a besoin de savoir d'où il tire sa racine. אלא על פי דברי רבנו הארי הקדוש נאמר יסוד גדול. יסוד גדול שצריך לדעת אותו על כל המהות של אליהו הנביא. אליהו הנביא בא לעשות תיקון בעולם. ואליהו הנביא, מתי שהוא עמד לפני נביאי הבעל בכרמל, כמו שאנחנו אומרים בתפילה ביום כיפור, ענה לאליהו בהר הכרמל. מה היה בהר הכרמל? עמדו נביאי הבעל ואמרו שהם יעשו קורבן ואלוקים יוריד אש, ואליהו יעשה קורבן ונראה אם אלוקים יוריד אש. ואז הם חפרו בור מתחת לאדמה ושמו שם אדם, חיאל, ואמרו לחיאל, איך שתשמע שאנחנו מתפללים, תדליק אש, ויחשבו שאלוקים שלח אש מהשמיים. ואז הקדוש ברוך הוא, על אותו חיאל שהיה לו סיפור גדול, שמתו לו בנים ומתו לו בנות, הוא היה כופר גדול, בא נחש, עקץ אותו, והוא נפל ומת, ולא הצליח להדליק את האש. ואליהו הנביא אמר להם, אתם רואים, האלוקים שלכם לא אלוקים. התפלל אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא ואמר, ענני השם, ענני, ענני השם, ענני, פעמיים אמר ענני השם, ירדה אש מהשמיים והיה קידוש השם גדול. אומר רבנו הארי הקדוש, שהנשמה של נדב ואביהו שנכנסה באליהו הנביא, למה מתו נדב ואביהו? בגלל שהקריבו אש זרה. איפה תיקן את זה אליהו הנביא? מתי שהיה על הבעל וצעק ענני השם פעמיים, ענני השם פעמיים, ונדלק האש, ירד מהשמיים, והאש של הנביא הבעל לא נדלקה, תיקן אליהו הנביא את נדב ואביהו את מה שהדליקו אש זרה. ומאותו רגע הנשמה של שתי הבנים של אהרון, נדב ואביהו, נגמר התיקון של אליהו הנביא בזה. והנשמות שלהם נגמר התיקון של הדבר הזה. ולכן אמר פעמיים ענני השם ענני, אחד כנגד נדב, אחד כנגד אביהו. En réalité, le Rav nous rapporte au nom du Harizal que Eliyahu Hanavi n'est venu dans ce monde que pour faire des tikkunim. À chaque fois, il était venu pour réparer quelque chose. Et donc là, avec Eliyahu Hanavi, l'histoire des Nevi à Baal, c'était les faux prophètes de l'époque.
ils étaient en marloquette avec Eliaou, et donc sur la montagne, chacun devait amener son sacrifice. Les Nevi Abal, ils devaient amener leur sacrifice. Eliaou Hanavi devait amener son sacrifice. Et celui que Hachem allait consumer, c'était le vrai prophète de l'époque. Du coup, les faux prophètes de l'époque, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils ont pris un monsieur qui s'appelle Riel, et ils lui ont dit, voilà, tu vas aller mettre des braises en dessous de notre sacrifice, et tu vas aller les allumer juste avant qu'on pose notre sacrifice, comme ça tout le monde va croire que c'est nous les vrais prophètes. Et donc quand il a essayé de faire ça, qu'est-ce qui s'est passé? Il y a un serpent qui l'a mordu, et il est mort. Et donc, du coup, le Rav nous explique, au nom du Harizal, que Eliaou Hanavi, ici, il est venu être Metaken, Nadav et Avihu. Comment? Quand cette histoire s'est passée, et que son sacrifice a été consumé, qu'est-ce qu'il a répondu, Eliaou Hanavi? Il a répondu Aneni Hachem Aneni, 2 fois Aneni, une fois pour Nadav, une fois pour Avihu. Donc ce feu qui a été consumé par Hachem, dans le bien, dans la cacheroute, il a réparé le Esh Zara que Nadav et Avihu ont fait en quelque sorte. נלך רגע לנסות לבאר מי זה חיאל. חיאל היה אדם כל כך נבער מדעת שמתי שנכנסו לארץ ישראל הקדוש ברוך הוא אמר שיריחו מוחרמת. מי שינסה לבנות את יריחו בבן הבכור שלו יעשה הנחת אבן פינה ובבן הקטן שלו יקבע את המזוזה. אותו חיאל היה לו 12 ילדים, הוא לא פחד, הוא אמר אני אבנה. בבן הראשון שהתחיל לחפור מת, ובתי ששם את המזוזה מת הבן האחרון. והלאה הוא נשאר כופר באלוקים והלך בבור של נביאה בא להדליק את האש לכפור בהקדוש ברוך הוא. רואים מתי שאדם הולך בטעות ואדם הולך בדרך שהוא לא מתעורר והוא לא רוצה להתעורר והולך אחרי השטן ולא מתעורר, הוא יכול לאבד את כל החיים שלו ולא להרגיש שהוא מאבד את החיים שלו. Alors, le Rav nous explique qui était ce Riel. Il disait que ce Riel, c'était quelqu'un qui était profondément mauvais et rebelle contre Hachem. Quand Hachem il a demandé qu'on ne reconstruise pas la ville de Yéricho, lui il a commencé à creuser. Quand il a creusé pour commencer à reconstruire, il y a son premier fils qui est mort. Et ensuite, quand il a voulu mettre la mezouza, son deuxième fils est mort. Et ensuite, qu'est-ce qui s'est passé? Ça lui a pas suffi. Il a continué, il a été allumé le feu en trichant, et il s'est fait mordre par un serpent et il est mort. Et donc le Rav il dit que quand un homme il est rebelle contre Hachem, ça veut dire qu'il n'y a rien qui l'arrête. אנחנו גם רואים אותו סיפור אצל ירמיה הנביא. ירמיה הנביא אמר נבואה קשה לעם ישראל, שבית המקדש ייחרב ויקרה ויקרה ויקרה. היה נביא שקראו לו חנניה, שהוא היה נביא שקר. ואותו חנניה היה הולך לכולם ואומר להם, אל תשמעו לירמיה הנביא. אלוקים בא אליי גם בחלום, ואלוקים אמר לי שהבית המקדש לא ייחרב, ויהיה טוב, והכל יהיה מצוין. ואותו חנניה היה מדבר הפוך מהרע. כל מה שירמיה הנביא היה אומר רע, חנניה היה אומר טוב. היה אומר, ירמיה אומר, מה שהוא אומר, אני השם אומר לי דברים אחרים. ירמיה הנביא עמד לכולם ואמר להם, תזכרו, עד ראש השנה הוא ימות. כי הוא אומר את דבר השם בשקר. אותו חנניה התקרב ראש השנה, התחיל לחלות, עמד למות, קרא לילדים שלו ואמר להם, אני עומד למות. ראש השנה מתקרב כמו שאמר הנביא, אל תגלו שאני מת, תחביאו את הגופה שלי, רק אחרי 3-4 חודשים תגידו שאני מת. הוא כבר מת, הוא רואה שהנביא מה שאמר קורה, אבל מתי שאדם נכנס לרעיון והולך עם הרעיון, הוא יכול לאבד את הכל ועוד ימשיך עם מה שהוא מאמין בזה. Alors, donc entre l'histoire de Yermia, Hanavi et de Hanania, Yermia il avait une prophétie comme quoi le Beth Amikdash il allait être détruit. Et Hanania il voulait contredire Yermia Hanavi en faisant des prophéties en disant que non, on va être pardonné, que le Beth Amikdash ne sera pas détruit. Et donc Yermia Hanavi il a dit vous allez voir que mes prophéties sont vraies et vous allez voir que jusqu'à Rosh Hashanah il va mourir. Et qu'est-ce qu'il a dit Hanania? Il voyait que la prophétie de Yermia était en train de se réaliser et qu'il allait mourir à Rosh Hashanah. Mais qu'est-ce qu'il a demandé? Il a demandé à ses enfants de cacher son corps pendant 4 mois et de le dévoiler qu'après 4 mois. C'est-à-dire que le Rav nous explique à quel point les Rechaïm, quand ils sont Rechaïm, comment ils s'enfoncent dans le sheker. הרב זייצ'י קורא לזה עול הרעיון. הרב זייצ'י קורא לזה כמו שאדם נכנס לאיזה רעיון, והרעיון הזה נהיה עול עליו, הוא נהיה משועבד לאיזה רעיון. אדם נכנס לאיזשהו רעיון, לאיזשהו מחשבה, לאיזשהו אמונה, לאיזשהו משהו, והדבר הזה נהיה עול עליו, וזה נהיה כמו מסע על הגב של הבן אדם, שטות שהוא מאמין בה נהיית מסע ועול על אותו בן אדם. Donc le Rav nous rapporte un Rav,
le Rav Zainchik, qui nous dit que c'est une idée qui devient un fardeau. C'est-à-dire que il y a des gens, il y a des Rechaim, des fois ils prennent un derer qui devient un fardeau pour eux et ils s'enfoncent avec ce fardeau. ראינו בספרים הקדושים שאומרים שאפילו נביא, אנחנו יושבים עכשיו כותבים פירוש על ספר דברים שזה פחד ואימה. ספר דברים, הספר שמשה רבנו כתב בימים האלה לפני פטירתו, פחד ואימה. משה רבנו אומר שאפילו יבוא נביא, והנביא יגיד לנו, נביא שנחזיק אותו בתור ירא השם, שיגיד לנו הפוך ממצווה, ויגיד לנו אלוקים, אמר לנו עכשיו לעשות מצווה אחרת, לא לשמוע לו. עכשיו יבוא נביא, יבוא אליהו הנביא ויגיד לנו, רק השבת תחללו, רק פה תעשו. אליהו הנביא יבוא ויאמר, יגיד לאליהו הנביא, תודה רבה, תזוז, לא שומעים לך. יש לנו כללים של תורה ומצוות שלא זזים ממנה בשום פנים ואופן. שום דבר בעולם לא יכול להזיז אותנו מתורה ומצוות ומעשים טובים שאנחנו עושים. אף כוח, אף רב, אף תורה, אף נביא, אף אחד לא יכול להזיז אותנו מהכללים שרבותינו נתנו לנו. כמו שהגמרא אומרת, אנחנו רגילים לעשות קידוש בצורה מסוימת. יבוא אליהו הנביא יגיד לנו קידוש בצורה אחרת, לא שומעים לו. עושים ייבום וחליצה בצורה מסוימת. יבוא אליהו הנביא ויגיד לעשות בצורה אחרת, לא שומעים לו. יש לנו יסודות של התורה שאף אחד לא יכול לשנות אותם, לא אליהו הנביא, לא מלאך, לא נביא, אף אחד לא יכול לשנות את היסודות של התורה. Le Rav nous dit qu'il est en train d'écrire un pérouche sur le Sefer Devarim. Le Sefer Devarim, c'est quelque chose d'extraordinaire, c'est Moshe Rabbeinu qui l'a écrit. Ensuite, il nous dit que là-bas, il y a marqué dans le Sefer Devarim que même si jamais un avis il nous demande de faire l'inverse d'une mitzvah, on n'a pas le droit de sortir, on n'a pas le droit de faire cette avéra. Même si c'est Eliyahu Hanavi lui-même qui vient nous demander de transgresser une mitzvah, juste le kiddush, juste le hiboum, même si c'est Eliyahu Hanavi en personne qui vient nous demander, on n'a pas le droit de sortir de la Torah. La Torah, elle nous a donné un fondement, elle nous a donné un yesod, et on doit rester dans ce yesod de la Torah. בעניין לעניין בתוך עניין, ביארנו בספר דברים יסוד גדול. התורה הקדושה אומרת לנו שאם יש אדם שגנב משהו לחברו, ובאים אומרים לו תחזיר את הגניבה. אדם גנב $100,000 לאדם, אומרים לו תחזיר את הגניבה. אין לו כסף להחזיר את הגניבה, מה עושים? לוקחים את האדם ומוכרים אותו לעבד ל7 שנים, ובכסף הזה משלמים את הגניבה שהוא גנב. Alors, dans le Sefer Devarim, il a dit, puisqu'on est déjà dans le Sefer Devarim, on va continuer dans le Inyan du Sefer Devarim. Moshe Rabbeinu חוזר על התורה בפרשת ראה, הוא אומר על עניין של עבד. Moshe Rabbeinu, il revient sur la Torah et le Parashat Re'eh, il parle du Inyan des Avadim, des esclaves. Et donc là-bas, il nous dit que si quelqu'un vole et qu'on lui demande de rendre ce qu'il a volé et qu'il n'a pas de quoi rendre ce qu'il a volé, on va le prendre en esclave. חשבנו מה העניין שצריך למכור אדם תמורת דבר שגנב, צריך למכור אותו לעבד. למה למכור אותו לעבד? חסר עונשים להעניש אנשים, דווקא למכור אותו לעבד? למכור לעבד זה לא דבר הגון אצל היהדות, זה לא דבר, היהדות היא רחמנות, זה דבר מאוד רחמן. מה זה למכור אותו? ולא רק למכור, אלא לוקחים אותו ומחתנים אותו עם שפחה כנענית ונולדים ילדים, הוא יוצא לחופשי אחרי 7 שנים והילדים נשארים עבדים. איפה הרחמנות של היהדות? איפה כל התורה זה רחמנות? כל המהות של היהדות זה רחמנות. על גזל, על כסף שהוא גנב, לקחת אותו, לחתן אותו עם איזה שפחה גויה, ללדת ילדים, שהילדים יהיו עבדים. איפה הרחמנות של עם ישראל? Il nous dit, pourquoi vendre quelqu'un? C'est pas dans le derrière de notre Torah. Notre Torah, elle est miséricorde. Comment ça se fait que parce que quelqu'un il a volé, il n'a pas de quoi payer, on va le prendre esclave pendant 6 ans, on va le marier avec une goya, il va faire des enfants, ses enfants ils vont rester esclaves, il va sortir tout seul. C'est pas dans le derrière de miséricorde que la Torah a l'habitude d'avoir. יש לנו בזה הרבה פירושים, אבל אחד הפירושים החדשים שחשבנו לבאר ולומר לכבוד ספר דברים, שידוע שיש התעברות של נפש באדם. מה פירוש התעברות של נפש באדם? אדם שמתחיל לקיים איזו מצווה מסוימת חזק, קורא ספר דברים חזק, עושה צדקה, עושה איזו מצווה מסוימת חדשה, אז לכל מצווה יש נפש. כל מצווה יש לה נפש שלה. מצווה זה לא איזשהו דבר סתם מונח כמו כוס שמונח, הוזזתי אותו מפה לפה. כל מצווה יש לה נפש שלה, יש מלאך לכל מצווה. אז ברגע שאני מקפיד באיזשהו מצווה הרבה, המצווה הזאת, הנפש שלה מתעברת בי. נתת צדקה,
המצווה של הצדקה התעברה בך. לפני שבועיים איזה אדם מהישיבה באשדוד סיפרו לנו את הסיפור שהסבא או האבא היה מקפיד כל שבוע לקרוא ספר דברים. הוא הגיע, היה חולה, רגע לפני שנפטר הוא צעק ואמר, אני רואה את משה רבנו בא לקבל את הנשמה שלי. זה זעזע אותנו מאוד. הוא הקפיד כל שבוע לקרוא ספר דברים, זה זעזע אותנו מאוד. כל מצווה, אדם, יש מלאך שמתעבר באותה מצווה, ומתי שאתה עושה את אותה מצווה, המלאך הזה מתעבר בך. זה כמו הסיפור הידוע על רבי פנחס בן יאיר, שרבי פנחס בן יאיר אצל רבנו ארי הקדוש, שיום אחד רבנו ארי הקדוש ישב נתן שיעור, נכנס התלמיד רבי יצחק הכהן לישיבה של רבנו ארי, רבנו ארי עמד לפניו. מתי שיצאו התלמידים, רצו לרבי יצחק הכהן, שאלו אותו, למה רבנו ארי עמד לך, אתה תלמיד? למה עומד לך? איזה מצווה עשית? ושאלו את רבנו ארי, למה עמדת עליו? אמר להם רבנו ארי, ראיתי את רבי פנחס בן יאיר הולך איתו. שאלו אותו, איזה מצווה עשית? אמר להם, לפני שבאתי לישיבה, ראיתי מצוות פדיון שבויים, לקחתי את כל מה שיש לי, נתתי פדיון שבויים. אז הנשמה של רבי פנחס בן יאיר, שהיה מקיים מצוות פדיון שבויים בכל כוחו, התעברה בו. צריך לדעת, כל צדיק היה לו איזשהו מצווה, שהמצווה הזאת היא חלק ממנו. צדיק אחד היה מקפיד בזה, צדיק אחד מקפיד בזה. כמו שהגמרא אומרת, אבותיך במה היו מקפידים? אחד היה אומר, היו מקפידים בציצית, אחד היה אומר, היו מקפידים לנקות את הדגים בשבת. מה פירוש? כל יהודי יש איזו מצווה שהיא קשורה איתו, היא חלק ממנו. יש לנו צדיק בישיבה בניו יורק, שאני אוהב אותו, אהבה גדולה מאוד, שהשם יברך אותו, הוא מוצלח מאוד, רבי אייזיק קש, שיש לו מצווה שהוא מקפיד בה. התחיל בלי כלום. היה מקפיד, לוקח איתו בתיק מזוזות. איך הכיר את אשתו? יום אחד עלה בבניין, היה בית, ראה מזוזה לא נראית כל כך טוב, דפק, אפשר להחליף לכם מזוזות בניו יורק. אשתו פתחה, התחתן איתה בסוף. איפה שהוא הולך, נוסע במטוס שלו לסין, לכך, איש חשוב מאוד, איפה שהולך, מזוזה בתיק. הוא מקפיד מה? מזוזה. כל אדם יש מצווה שהוא צריך להיות קשור איתה, כל המצוות, אבל מצווה אחת לקדש אותה בכל הכוח. אז לכל מצווה יש מלאך שהוא ממונה על אותה מצווה. כי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך, כל מצווה יש מלאך שהוא ממונה, שאם אדם מקפיד באותו מצווה, המלאך הזה עופף אותו, עוטף אותו, מקדש אותו, מסובב בו, נמצא איתו, הולך איתו, נמצא איתו כל הזמן. אז ברגע שאדם גנב ומוכרים אותו לעבד, אז ההתעברות של אותו אדם מתעברת במי שקנה אותו, ואותו אדם שקנה אותו, 6 שנים האלה, ההתעברות של אותו אדם, הוא איבד אותה, זה אצלו, הוא נהיה בעל העיבור של אותה נשמה. ויש בזה יסודות גדולים ומערכה שלמה. Alors, le Rav nous dit que celui qui fait une mitzvah, mais qui fait une mitzvah avec le cœur et avec beaucoup d'engouement, et qui s'adonne vraiment très, très fort à une mitzvah spécifique, cette mitzvah, elle a un esprit, elle a un ange. Et cet ange, il fait partie de la personne qui réalise la mitzvah. Le Rav nous raconte une histoire avec une personne âgée qui était proche de lui, qui avait pris sur lui de lire le Sefer Devarim. Et, pardon ? Tous les Shabbats. On lit le Sefer Devarim tous les Shabbats. Et donc il avait pris sur lui de lire le Sefer Devarim tous les Shabbats, et il avait pris cette mitzvah avec beaucoup d'engouement. Beaucoup d'engouement, et cette mitzvah, elle avait commencé à faire partie de lui. Et donc, peu avant de partir, qu'est-ce qu'il avait dit ? Il avait dit, je vois Moshe Rabbeinu qui est en train de me recevoir. Donc, tellement qu'il avait pris part à ce Sefer Devarim que Moshe Rabbeinu avait écrit, et ben il a eu la vision de Moshe Rabbeinu avant de partir. Ensuite, il nous raconte une histoire avec le Harizal. Une fois, le Harizal, il y a un Rav qui s'appelait Rav Yitzhak HaKohen qui était rentré dans sa yeshiva. Et quand il était rentré dans la yeshiva, le Harizal, il s'est levé. Alors, les élèves, ils ont demandé à Rav Yitzhak HaKohen, mais comment ça se fait que le Harizal, il s'est levé devant toi ? Qu'est-ce que tu as fait ? C'est quoi tes maasim ? Le Rav nous rapporte que dans la Gemara, plusieurs fois, quand quelqu'un, il lui arrive quelque chose d'extraordinaire, on lui demande quelles sont tes actions. Et donc, ils ont demandé à ce Rav Yitzhak HaKohen, quels sont tes maasim pour que le Harizal se lève devant toi ? Il lui a dit, juste avant de venir, j'ai fait, il y avait quelqu'un qui était prisonnier, et j'ai donné tous mes biens pour le délivrer. Et on sait que le Rav Pinchas Ben Yair, le Rav Pinchas Ben Yair de la Gemara,
il était très makpid dans cette mitzvah, il était très rigoureux dans cette mitzvah de Pidyon Shvuim, de libérer les prisonniers. Et donc quand il est rentré dans la yeshiva, le Harizal a vu à côté de lui le Rav Pinchas Ben Yair, et c'est pour ça qu'il s'est levé. En réalité, il s'est levé devant le Rav Pinchas Ben Yair. Ensuite, le Rav nous raconte une histoire sur un talmid de la yeshiva à New York qui s'appelle Isaac H, et qui est quelqu'un de très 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 important, et qui a toujours sur lui, quand il a commencé, c'était pas quelqu'un de réussi, mais il a commencé à faire une mitzvah et il l'a fait avec énormément de rigueur. À chaque fois, il avait un sac avec une mezouza sur lui, et dès qu'il voyait une maison avec un juif où il n'y avait pas de mezouza, ou que la mezouza elle était un petit peu abîmée ou elle était un peu ancienne, il tapait à la porte et il leur proposait de leur remplacer gratuitement la mezouza. Et donc c'est comme ça qu'il a rencontré sa femme. Il n'était pas marié au début, c'est comme ça qu'il a rencontré sa femme. Un jour, il a tapé à une porte où il y avait une mezouza qui était un petit peu vieille, et il lui a dit voilà, je voudrais vous changer la mezouza. Il a rencontré sa femme, il s'est marié, et il a énormément réussi, et il n'a pas lâché cette mitzvah, et partout où il va, il a un sac avec des mezuzot. Et donc le Rav nous dit, en réalité, il y a un ange qui accompagne la mitzvah, et c'est ce que dit dans le Zohar, qui malachra vitzavelach, les deux anges qui t'accompagnent, ces anges qui t'accompagnent, en réalité, c'est les mitzvot que tu fais avec rigueur. Et il nous dit que à la fin, pour faire le rapprochement avec l'esclave qui est resté pendant 6 ans, qui a eu des enfants, et ces enfants qui sont restés au balabait, en réalité le balabait avec cet esclave, il a respecté cet esclave pendant 6 ans, malgré qu'il l'a volé, il lui a donné à manger, il lui a donné un couchage et tout ça. Et donc après le Rav dit qu'il y a un très grand inyan, mais c'est comme s'il y avait un hibour entre eux, et c'est pour ça que les enfants restent au balabait. ולכן התורה אומרת שמתי שנגמר שנה שישית אסור לו עוד לרצות אותו, לבקש אותו, לחמוד אותו, כי זהו, נגמר התיקון איתו. כל רגע שהוא עוד רוצה זה עבירה, נגמר ההתאבות, נגמר התיקון, צריך לעזוב אותו. Donc le Rav nous dit que au bout de 6 ans, c'est interdit de demander à l'esclave de rester parce que le tikkun il est fini. T'as pas le droit de lui demander de rester, le tikkun il est fini, cette connexion elle est finie. אז אם כך נחזור לדברים שאמרנו בעניין אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא מעורב בכמה תיקונים שהיו בעולם. הבנים של אהרון שהקריבו אש זרה התעברו בתוך אליהו הנביא. אליהו הנביא בשעת המנחה עם נביא הבעל תיקן אותם, זה נגמר. אחר כך אליהו הנביא תמיד נשאר על הצד של התפר של עניין של ברית קודש. גלגול של יוסף הצדיק, כל ברית מילה, אליהו הנביא מגיע לברית מילה, עניין של מידת היסוד, שאליהו הנביא עשה מסירות נפש על זמרי בן סלו, עניין הברית שזה עדיין נשאר, ומתי שאליהו הנביא יסיים לתקן את כל העניין של מידת היסוד, אז יבוא לבשר את הגאולה. Le Rav nous dit que Eliaou, donc il était là pour faire Kama Tikkunim, comme il nous l'a expliqué au début du cours. Et donc, entre autres, dans ces Tikkunim, il y avait le Tikkun du Nevi Abal, où il a été Metaken les Neshamot de Nadav et Avihu, et aussi le Tikkun de Zimri Ben Salou, et de Yosef Hatzadik, qui est le Yesod, qui est le Tikkun Abrit. Et donc, אז הוא סיים לעשות את התיקון? התיקון של נדב ואביהו סיים ונשאר של הברית של יוסף הצדיק, וזה כל ברית מילה של מידת היסוד שאליהו הנביא הולך, ואז יבשר לנו את הגאולה. Alors, et avant de nous annoncer la Géoula, il doit finir le Tikkun Abrit, donc ce Tikkun avec Zimri Ben Salou et avec Yosef, le Tikkun qu'il doit faire de la Brit, et c'est pour ça qu'il vient à chaque Brit Mila pour finir ce Tikkun jusqu'à qu'il nous annonce la venue du Mashiach. ועל פי זה נבהר ולומר יסוד שאמרנו כמה פעמים. כתוב שיעקב אבינו מחזיק בפיקדון 5 פעמים את האות ו' של אליהו הנביא. למה 5 פעמים את האות ו' של אליהו הנביא? יוצא ו' וה', ה' וו'. 5 פעמים, 5 פעמים את האות ו' של אליהו הנביא. 5 פעמים בתורה כתוב יעקב עם ו', ואליהו בלי ו'. הוא מחזיק יעקב פיקדון 5 פעמים ו' של אליהו הנביא, שאליהו הנביא יבשר את הגאולה בזמן ולא יתעכב. למה דווקא 5 פעמים את האות ו'? Alors le Rav nous dit qu'il y a sur ce qu'il nous avait, la question qu'il avait posée au début du cours, il nous avait dit que Yaakov il garde en picadone 5 vav chez Eliyahu Hanavi. Alors pourquoi 5 vav? Donc vav
He, c'est 5, c'est la valeur numérique de 5. Donc quand tu fais Vav et He, pourquoi Eliyahu Hanavi, Yaakov, il garde en Pikadon chez Eliyahu Hanavi Vav et He, Vav Ke. אז חשבנו לבאר ולומר, כתוב מלחמת עמלק, עכשיו זה פורים מלחמת עמלק, ככסיה מלחמה לשם לעמלק. מה פירוש ככסיה מלחמה לשם בעמלק? השם של הקדוש ברוך הוא זה י' כ' ו' כ'. י' כ' ו' כ' זה ראשי תיבות ישמחו, י' השמיים ה' ו' ותגל ה' הארץ. זה ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים זה בשמיים. ותגל הארץ זה למטה בארץ. מה שעמלק עשה, הוא שבר את הו"ה. רק את הי"ה נשאר. כס יא, מלחמה לשם בעמלק. כס יא, יא זה י"ה, נשאר רק י"ה בשמיים. הו"ה למטה בארץ, עמלק שבר את זה. ומתי שיבוא המשיח, אז יהיה תיקון של הי' כו' השלמות של הי' כו' של הקדוש ברוך הוא. Il y a marqué dans le pasuk Milchemet al-Kessia Kiyad al-Kessia Milchama Hashem be'Amalek. Kiyad al-Kessia Milchama Hashem be'Amalek. Et donc Kiyad al-Kessia, c'est le reste de Vavke. Et donc en réalité, Ismechu Hashamaim Vetagel Haaretz, Ismechu Hashamaim, les cieux se réjouiront. Ça on l'a, parce que les cieux se réjouissent. Vetagel Haaretz, et donc quand la terre se réjouira, c'est quand on aura vaincu Amalek. Et donc en réalité, Yaakov, il garde en Pikadon le Vavke, parce que c'est Vetagel Haaretz. Le Vetagel Haaretz, on l'a pas parce que c'est Amalek qui le détient encore. Donc c'est pour ça qu'il le garde en Pikadon. Nous on a Ismechu Hashamaim, Milchemet al-Kessia, et il nous manque Vetagel Haaretz. Et c'est pour ça que Yaakov il les garde en Pikadon. Et donc c'est quand Eliyahu Hanavi viendra nous annoncer la Géoula qu'on aura le Vetagel. ולכן רבנו ארי הקדוש אומר שכל מה שאדם עושה הוא ינסה לתקן את הייחוד של הקדוש ברוך הוא י' כו' כ'. זה הייחוד של הקדוש ברוך הוא לתקן. לכן גם אסתר המלכה אומרת יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות י' ה' ו' ה', יבוא המלך והמן היום, י' כ' ו' כ', לתקן את שמו של הקדוש ברוך הוא, לתקן את הי' כ' ו' כ'. Le Rav nous dit que tout ça c'est pour être Metaken, le Yud Kevavke, le Shem d'Akadosh Baruch Hu. Et on voit dans la Megillah qui a marqué Yavo Amelech Ve'aman Hayom, c'est les Rachetevot de Yud Kevavke, le nom d'Hachem, ce nom qui est séparé aujourd'hui. ולכן ישמחו השמיים ותגל הארץ לתקן את זה. ולכן אומר רבנו ארי הקדוש, מתי שאדם נותן צדקה, יחשוב בראש שלו, הכסף שהוא נותן זה י', 5 אצבעות זה ה', היד זה ו', והיד של העני זה ה'. ואז יחשוב י' כ' ו' כ', ויעשה תיקון של י' כ' ו' כ' את השם של הקדוש ברוך הוא. Et le Rav nous dit, tout ce monde-là, c'est pour faire des yichoudim entre le Yudke Vavke, donc pour rassembler ce Yudke, ce Yudke et ce Vavke. Et il dit quand on donne la tzedaka, on doit avoir la kavana de rassembler ce Yudke Vavke. Il dit que la main du pauvre c'est le Vav, les 5 doigts de la main c'est le Ke, la pièce c'est le Yud et l'autre main c'est le Vav. L'autre bras c'est le Vav. Yudke Vavke, c'est le Ke. הכסף י' ה' ו' ה' זה ולכן על זה כתוב זה יסוד גדול של צדקה, ככה לתת ולחבר את השם של הקדוש ברוך הוא י' כ' ו' כ'. וגם אדם שיש לו זמן פנוי יעצום עיניים וישים בראש שלו את השם י' כ' ו' כ', שיוויתי השם לנגדי תמיד, לחבר את הי' כ' ו' כ'. ככה הוא מתקן עולם במלכות שדי, הוא מקרב את השכינה, מחזק את השכינה, מחזק את כוחו של הקדוש ברוך הוא בעולם. Le Rav nous dit que c'est bien des fois donc tout le Inyan c'est de faire le yichud entre le Yud Kevavke, et c'est bien des fois aussi de fermer les yeux et de penser j'ai placé Hachem devant moi tout le temps, de penser à Yud Kevavke conformément au pasuk qui dit j'ai placé Hachem devant moi tout le temps, Shiviti Hachem l'enegdi tamid. ועל היסוד הזה אמרנו לפני שנה מאמר חזק מאוד. הגמרא מספרת ואומרת ששתי תנאים גדולים נפגשו, רבי חייא ורבי חנניה. שתיהם נפגשו. רבי חנניה אמר לרבי חייא, אתה צריך לכבד אותי מאוד. שאל אותו רבי חייא למה? הוא אמר לו, כי אם התורה הייתה נשכחת, אני עם הפלפול שלי הייתי מחזיר אותה לעולם. אמר לו רבי חייא, אתה צריך לכבד אותי יותר. שאל אותו למה? הוא אמר לו, כי אני לוקח פשטן וזורע אותו באדמה, ומתפלל לקדוש ברוך הוא שירד גשם.
יורד גשם, אני קוצר את הפשתן. לוקח את הפשתן, עושה מזה מלכודות. צד צבעים, לוקח את הצבעים, שוחט אותם. נותן את הבשר לעניים. לוקח את האור, כותב על זה 5 ספרים של 5 חומשי תורה, ו6 ספרים של 6 סדרי משנה, והולך, לוקח 5 ילדים, מלמד אותם 5 חומשי תורה, ו6 ילדים מלמד אותם 6 סדרי משנה. אמר רבי חנינא נשק אותו על ראשו, ואמר לו, עליך נאמר ונאמר וכולי, ומה שאמר רבי הקדוש, גדולים מעשי חייא. רבי חייא, גדולים המעשים שלו, שמה שרבי חייא היה עושה. Alors Rabbi Chia et Rabbi Hanania, deux Tanaïm, ils étaient en train de discuter, et l'un il lui dit, si jamais la Torah elle s'oublie, c'est grâce à mon pilpoul qu'on va la... Je suis plus grand que toi parce que c'est grâce à mon pilpoul qu'on pourra la récupérer. Et l'autre, Rabbi Chia, il lui dit non, parce que moi, qu'est-ce que je vais faire? Je vais prendre du lin, je vais planter du lin, je vais prier pour qu'il pleuve, ensuite je vais faire de la couleur, ensuite je vais faire la shrita à des bêtes, je vais faire de la peau avec la viande je vais donner à manger aux aniyim, et avec la peau je vais faire des parchemins, dessus je vais écrire 5 rouleaux de la Torah et 6 chas mishnayot, et donc je vais aller apprendre à 5 enfants les Chamisha Chumshe Torah, et à 6 enfants les Shisha Sidrei Mishnah, les 6 traités de Mishnah. חשבנו להקשות קושיה, למה דווקא הוא לימד 5 ילדים חומש, 6 ילדים משנה? תלמד 100 ילדים חומש, 100 ילדים משנה. למה 5 ו6? למה? תלמד כמה שאפשר יותר. למה 5 חומש, 6 משנה? למה? Alors le Rav nous demande pourquoi 5 enfants il leur apprend la Torah et 6 enfants il leur apprend la Mishnah. Pourquoi il n'apprend pas à 100 enfants la Torah et à 100 enfants la Mishnah? Pourquoi 5 enfants la Torah et 6 enfants la Mishnah? אלא לתקן את האיחוד של י' כ' ו' כ'. יש לנו י' כ' בשמיים, חסר ו' כ'. ו' זה 6 סדרי משנה, וה' זה 5 חומשי תורה. לייחד את זה צריך 5 ילדים לזה, 6 ילדים לזה. לתקן את זה, ככה מתקנים. לכן גדולים מעשי חייא. En réalité, Rabbi Chia, qu'est-ce qu'il voulait faire? Il voulait faire le Yichud de Yudke Vavke, parce que Al-Kessia, on l'a, le Yudke, on l'a. Qu'est-ce qui nous manque? Il nous manque le Vavke. Et pour faire ce tikkun du Vavke, il fallait 5 enfants qui étudient les 5 rouleaux de la Torah, c'est Ke, et 6 enfants qui étudient les Shisha Sidrei Mishnah, c'est le Vav. Donc c'était pour récupérer le Vavke, et c'était pour faire le Yichud du Yudke Vavke. Et c'est pour ça qu'ils sont plus grands les Maasim de Ria. בבקשת צדיקים, ברוך השם, כולנו עכשיו התעלינו בדברי תורה קדושים מאוד, וגם באנו לפה היום חולים, לא מרגישים טוב, כמעט ביטלנו השיעור, בכוח באנו. זה זמן של קדושה, זמן של רוממות, זמן של דבקות בשם, ולמחות את זכר עמלק. מה זה עמלק? עמלק זה ספקות שהיצר הרע שם לאדם בראש. אדם רוצה לעשות מצווה, היצר הרע עושה לו ספק, כן, לא. האדם רוצה ללכת לשיעור תורה, ספק, כן, לא. אדם רוצה לעשות צדקה, היצר עושה לו ספק, כן, לא. אדם רוצה, כל דבר שהוא עושה, היצר שם לו ספקות. מתי שאדם מוזיז הספקות ומקיים את הדברים בתמימות וביושר, אז האדם מוחה את זכר עמלק. זה זמן שכל אחד יעשה חשבון נפש בראש שלו, מה עמלק הפרטי שלו. אחד יש לו איזה מצווה שהוא רוצה להתחיל ללכת לשיעור תורה, והעמלק שלו עוצר אותו. אחד יש לו איזה מצווה של צדקה שרוצה לעשות, והעמלק שלו עוצר אותו. אחד יש לו איזה מצווה של ציצית שרוצה ללבוש, תפילים רבנו תם. כל אחד יש לו את המצווה שהעמלק עוצר אותו באותה מצווה מסוימת. אם כל אחד מאיתנו ילך לבית הלילה ויסגור בינו לבין עצמו את המצווה שהוא מסתפק בה, וימחה את עמלק מאותה מצווה, הוא קיים את תמחה את זכר עמלק ערב פורים, שזה מצווה עצומה וגדולה ביותר. Le Rav nous dit qu'il était très faible ce soir et tellement qu'il était souffrant, il a fallu annuler le cours. Et donc finalement il est venu et il a demandé à chacun de faire la même chose, de ne pas se laisser convaincre par Amalek qui essaie de nous mettre le doute sur des mitzvot qu'on essaye de faire et qu'on essaye de prendre sur nous. Il nous a demandé tous ensemble d'essayer d'effacer le souvenir d'Amalek. Le conseil pour ça, c'est de faire les choses bet mimout et de ne pas se poser de questions. Il ne faut pas se poser de questions. On a chacun une mitzvah qui nous trotte
mais que Amalek nous met le doute et qui ne nous permet pas de la faire. Et il faut chacun qu'on rentre chez soi ce soir et qu'on fasse un cheshbon nefesh, qu'on fasse le point avec nous-mêmes, et cette mitzvah qu'on la prenne sur nous, et que comme ça, on arrive à effacer le souvenir d'Amalek. L'annulation du souvenir d'Amalek, effacer le souvenir d'Amalek dans cette génération, c'est de sortir le doute de sa tête, de sortir le doute qui vient nous mettre dans chaque mitzvah qu'on a envie de prendre. Et il n'y a pas comme la milchama il n'y a pas comme le Yetzer Hara de cette génération. Il dit c'est la génération où le Yetzer Hara il frappe le plus et où il vient te mettre le plus le doute dans la tête. הדור הזה, היצר הרע, מנסה רק להכניס ספקות, איפה שאפשר ספקות, אולי כן, אולי לא, אולי טוב, אולי לא טוב. המלחמה של היצר הרע בדור הזה זה רק ספקות. Et donc la guerre qu'on a avec le Yetzer Hara dans cette génération, c'est que les doutes. Partout, à chaque endroit, il essaye de rentrer le doute. Dès qu'il peut rentrer le doute, il rentre le doute. Et nous, notre travail, c'est de... אדם קונה בית, תשמח בבית. לא, יצר הרע, אולי הבית הזה יותר טוב, אולי טעיתי. אדם קונה מכונית, תשמח במכונית. לא, אולי יש משהו יותר טוב. עמלק לא נותן לאדם לחיות בשלמות בכלום. Amalek ne laisse pas le Bnei Israël aujourd'hui profiter de ce qu'il a, de vivre les choses avec plénitude. À chaque fois qu'il va acheter une voiture, il va lui dire mais regarde, il y a peut-être une voiture qui est mieux. Il va acheter une maison, il va lui dire il y a peut-être une maison qui est mieux. À chaque fois, il est là pour venir te rentrer le doute dans la tête et ne pas laisser profiter de ce que tu as. אדם צריך לעבוד על עצמו שמה שהוא מחליט בחיים זה מה שיש. הוא לא משחק עם הראש שלו עם המחשבות. אדם שמתחיל לשחק עם הראש שלו במחשבות, אין לו חיים. הראש רץ 60,000 מחשבות ביום, הראש שלו נהיה גיהנום, החיים שלו נהיה גיהנום, כל היום זה גיהנום. אדם צריך לדעת להיות החלטי, כן זה כן, לא זה לא, ישר זה ישר, ימינה זה ימינה, שמאלה זה שמאלה. אדם שחי כל החיים שלו עם עמלק בתוכו, החיים שלו זה גיהנום ובידי עמלק. התיקון שיבוא המשיח זה מתי שיהיה כן, כן ולא, לא. כל עוד שזה מעובב, עמלק שולט בעולם. Le Rav nous dit, le conseil c'est de prendre des décisions, mais des vraies décisions fermes. C'est-à-dire que oui c'est oui, non c'est non. Et le travail d'Amalek justement, c'est que quand tu as pris la décision, c'est là qu'il vient t'attaquer et te faire croire que la décision c'était pas la bonne. Et donc le Rav nous conseille de prendre des bonnes décisions. Dans notre génération, le grand problème c'est qu'on ne sait pas prendre des décisions, c'est qu'on ne sait pas être ferme dans nos décisions. Il nous dit que des fois on a des 60 000 marchavot qui viennent dans la même journée, et ces 60 000 marchavot, elles t'amènent dans un guéhénom et tu es dans les mains d'Amalek, tu es dans le doute, tu sais même plus où tu habites. וזה מתחיל מהבית שההורים לא יודעים לתת החלטות לילדים. הילד רוצה לעשות משהו, אני אחשוב מחר, עוד מעט, אולי, אבא כן, אמא לא.